מה זכה? אף על פי שהיה ענב וצנוע וחשב שהוא לא ראוי, אבל כשהגיע הזמן, זמן הגאולה, הקדוש ברוך הוא בחר במשה רבנו ונתן לו את הזכות שהתורה תיקרא על שמו, זכרו תורת משה עבדי. כשנולד משה רבנו נתמלא כל הבית כולו אורה. אני אומר כאן לכל אמא בישראל, אם זכית שיש לך בן, ואם זכית שהבן שלך לומד בישיבה קדושה, תדעי לך שאת ממלא את הבית שלך כולו אורה. אמא שזוכה שיש לה בן תלמיד חכם, הרי היא מגדלת בבית ספר תורה חי, והיא הופכת את הבית שלה לארון הקודש, להיכל קודש שיש בו ספר תורה. אם יש לה כמה בנים בני ישיבות, בני תורה, אז יש לה ספרי תורה בבית, ספרי תורה. כל ילד שאמא שולחת לתלמוד תורה צריכה לדעת שהילד הזה ספר תורה חי. ספר תורה חי. הוא הולך לחיידר, לומד חומש, לומד משנה, לומד גמרא, לומד מהבוקר עד הלילה, תורה ותורה ויראת שמיים ותפילות. כשאת מאכילה אותו, את כאילו מקריבה קורבנות לפני השם. כשאת מלבישה אותו, את כאילו שמה לו את הבגד של הספר תורה, את המעיל של ספר תורה. איזה זכות יש לאמא שמגדלת בן תלמיד חכם. איזה אושר יש לה. זה הנצח נצחים שלה. זה הנצח, זה הזכות שלה לדורי דורות. אחרי 120 שנה, כשהנשמה מגיעה לעולם האמת, מי מזכה אותנו? מי מזכה את נשמתנו? הילדים שלנו. כל מצווה, כל תורה, כל מעשה של חסד שהבן שלנו כאן עושה, מרומם את הנשמה. עוד דרגה ועוד דרגה. הנה משה רבנו. משה רבנו זכתה יוכבת, שנולד לה משה בן ילד קטן, ומשה שהיה בתיבה גדל וגדל וגדל והתעצם ונהיה משיען של ישראל, קיבל תורה מפי השם יתברך, ולא רק זה, אלא לא קם נביא בישראל עוד כמשה. כל אמא יכולה להביא את משה רבנו שלה. לכל אמא יש את משה רבנו שלה. כל אמא יכולה להיות כמו יוכבת. כל דור והניסיונות שלו. וכל דור יש את משה רבנו של הדור. כל אמא תאמץ לעצמה את הזכות הזאת. לעשות לבן שלה תיבה. בתחמרה, בחמר ובזפת. לשמור על הילד שלא יטבע בים התאווה, בים הסיטרא אחרא, ביאור המצרי. שמלא כפירה ועבודה זרה. שימי תיבה, מגננה סביב הילד, תשמרי עליו, שלא יראה שום דבר, מכוסה, מבית ומחוץ, לצפות, שלא יריח ריח רע, חמר, לא זפת, זפת בחוץ, בפנים, חמר, טיט, שלא יריח ריח רע, שלא תתקלקל הנשמה שלו, לשמור עליו, לשמור עליו שלא יטבע במצולות,